אנחנו מתחילים היום לבקש על הגשמים, תפילה, ותן טל ומטר לברכה, ברך עלינו. צריך לשים לב שהבקשה הזאת היא בקשה לא רק על גשם פה, אלא על גשם בכל העולם. למה? כי זה תפקידנו, ונברחו בך כל משפחות האדמה. אבל יש עוד סיבה, מאוד פרקטית. אם יהיה גשם, ברכה פה, ובכל האזור לא יהיו גשמים, אז זה מלחמות, זה שוד, שבר, גניבות, ככה זה. לכן אנחנו מברכים שיהיה ברכה בכל העולם, וזה גם רמוז בכך שאנחנו אומרים, שומרה ויציל השנה הזו מכל דבר רע, או מכל מיני משחית, מכל מיני פורענות, כי אם אין גשמים, השם מרחם כל הדברים האחרים באים. לכן גם פסוק אומר, אשם גבולך שלום, חלב חיטים יסביח. מתי אשם גבולך שלום? כשיש בבית אוכל. אם אין בבית אוכל, יש ויכוחים בין הבעל לאישה. אז זה לא רק ברמה הפרטית, זה גם ברמה העולמית. לכן אנחנו אומרים גם, ותהיה אחריתה חיים ושבה ושלום. כי כשיש חיים ושבה, יש שלום. זה כדי שנפקח טיפה את העיניים ונבין איזה ברכה גדולה מגיעה מהגשמים. זה לא רק שיש אוכל, שזה הרבה, ויש מים, שזה גם כן נפלא. הרבה דברים תלויים בגשמים. למשל, כל החיות של הפרפרים בעולם, זה תלוי בגשמים. תגיד, מה אכפת לי מהפרפרים? מה זה מה אכפת לך? אם לא יהיו פרפרים בעולם, מי יעביק את הפרחים? איך יהיה לך אחר כך פירות? גם זה קשור לגשמים. ולא רק זה, כל דבר. יהיה רצון שנזכה לפקוח את העיניים, לראות כמה טוב השם מטיב לנו בכל טיפה של גשם, ולהודות עליה מכל הלב והנשמה.